למי מכם יש מחלקת אחריות תאגידית במקום העבודה שלו? מעניין לראות שלמרות שאחריות תאגידית היא תחום שהולך וצובר תאוצה ונלמד באוניברסיטאות היום, מעט מאוד אנשים בישראל יודעים מה זה אחריות תאגידית, ויש הרבה מאוד תפיסות מוטעות. אחת הבעיות בעיניי היא שהשם הוא לא כל כך מוצלח. נתחיל מהסוף, תאגידי, שם קצת, מילה קצת אמריקאית, אצלנו יש עסקים, פחות תאגידים, וקשה לאוזן הישראלית להבין במה מדובר. המילה הראשונה עוד יותר בעייתית, אחריות. למה אנחנו מדברים על אחריות? זה קורס שנלמד במסגרת מנהל עסקים, זה תחום שהוא תחום ניהולי, ובסופו של דבר המטרה שלו היא לשמש עוד אחד מהכלים לנהל עסק. והמילה אחריות גורמת לנו לצפות למשהו שהוא ערכי, אתי, והוא קצת מתנגש עם הדברים שאנחנו מדברים עליהם באחריות תאגידית. אז בואו ננסה טיפה להבין מה זה אחריות תאגידית, ועוד יותר מזה להבין על מה אנחנו לא מדברים כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית. באופן כללי, אחריות תאגידית זאת גישה ניהולית שמדברת על איך עסקים יכולים לצמצם את ההשפעות השליליות שלהם על כלל מחזיקי העניין שלהם, על החברה ועל הסביבה שבתוכה הם פועלים, ואיך מעבר לזה הם יכולים לייצר השפעות חיוביות, לתרום ולהועיל לחברה ולסביבה שבה הם פועלים. כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית, אנחנו לא מדברים רק על ציות לחוק. הציות לחוק הוא כמובן תנאי בסיסי. אנחנו מצפים מהעסקים שקודם כל יעמדו בחוקים של המדינה שבה הם פועלים. לצערנו, עסקים אפילו את זה לפעמים לא עושים, אבל זה חייב להיות הבסיס, זה חייב להיות הרף התחתון. מעבר לזה, אחריות תאגידית היא גישה ניהולית שבאה ואומרת, עסקים מצופה מהם היום לעשות מעבר. מה שאנחנו אומרים, מה שאנחנו קוראים beyond the law. לקחת על עצמם או להשית על עצמם מרצונם כל מיני מחויבויות באופן וולונטרי. כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית, אנחנו גם לא מדברים על אותו אחוז קטן מהרווח שהחברה תורמת בסופו של דבר כתרומה לקהילה. אלא אנחנו מדברים על איך הרווח הזה או איך ההכנסות האלה יוצרו מלכתחילה. בכל ההחלטות העסקיות של הפירמה, ההחלטות הכי משמעותיות שקשורות לניהול עסקי הליבה שלה. מה אנחנו מייצרים? למי אנחנו מוכרים את המוצר הזה? באיזה אופן אנחנו משווקים אותו, באיזה אופן אנחנו מפרסמים אותו, באיזה אופן אנחנו מקדמים את המחירות. כל השאלות האלה שהן שאלות עסקיות בסיסיות, הן גם שאלות חברתיות, כי כל החלטה כזאת יש לה השפעות מרחיקות לכת על הרבה מאוד מחזיקי עניין. אז אחריות תאגידית בעצם באה ואומרת, אנחנו לא נסתכל רק על שורת הרווח הכספית התחתונה, אלא אנחנו נבוא ונראה איך בכל אותן החלטות עסקיות שלנו אנחנו משפיעים על שלושה P's, על ה-People, על ה-Planet ועל ה-Profit. אחד המושגים שמשמשים בשביל להגדיר את הדבר הזה זה ה-Triple Bottom Line, הקו התחתון המשולש, אותו קו תחתון שמתייחס לא רק לשורת הרווח, אלא גם לאיזה השפעות היו לי בדרך על החברה ועל הסביבה. כששומעים את המושג אחריות תאגידית, הרבה פעמים זה מעורר תגובות ציניות. כן, אנחנו יודעים, עסקים עושים כל מיני דברים כדי להיראות ערכיים, כדי להישמע כמו מישהו שתורם לקהילה, אבל בדרך הם עושים הרבה מאוד נזק. אז לדבר הזה אנחנו קוראים greenwashing, התיירקקות, או cozewashing. כשעסקים באים ומנסים להיראות כאילו הם ירוקים, כאילו הם סביבתיים, או כאילו הם חברתיים. כשאנחנו מדברים על אחריות תאגידית, אנחנו לא מדברים על איזשהו ניסיון איזוטרי לעשות איזושהי פעולה לטובת החברה או הקהילה, אלא אנחנו מדברים על משהו שהוא עקבי, מתמשך וכוללני. וכאן אפשר להגיע לשלושה עקרונות משמעותיים שבוחנים עד כמה אחריות תאגידית של חברה מסוימת היא באמת משמעותית. העיקרון הראשון הוא עיקרון של מהותיות. באיזו מידה הפעולות של החברה מתייחסות לסוגיות המהותיות ביותר למחזיקי העניין של הפירמה באותו ענף, ובאותה סביבה גיאוגרפית שבה החברה פועלת. יש הבדל בין סוגיה מהותית של רשת סופרמרקטים לבין סוגיה מהותית של סניף בנק. ההבדלים האלה קובעים במה אני מתעסק, האם אני מתעסק בדברים החשובים ביותר, בהשפעות החשובות ביותר שלי על מחזיקי העניין שלי, או במשהו שולי ופחות חשוב. הנקודה השנייה היא השלמות. באיזו מידה אני מקיף בפעילות האחריות התאגידית שלי את כלל הדברים. כי לא מספיק, למשל,
שאני אהיה מאוד אחראי כלפי הצרכנים ואתן להם מחיר הוגן, אבל אני אעשה את זה על חשבון העובדים שלי. אני צריך לבוא ולראות שיש לי התייחסות שהיא לוקחת בחשבון את כלל מחזיקי העניין ואת כלל הפונקציות העסקיות. והנקודה האחרונה והמאוד מאוד חשובה היא ההיענות, העמידה שבה אני מגיב לדרישות ולבקשות של מחזיקי העניין שלי. כי אחריות תאגידית בבסיס שלה מדברת על הדיאלוג, והעסק צריך לבוא ולראות שהוא מנהל את האחריות התאגידית שלו באופן שמגיב ולוקח בחשבון את הצרכים ואת הדרישות המשתנים של מחזיקי העניין שלו. אז אם נרצה לצרף את שלושת העקרונות האלה להגדרה מסודרת, נוכל להגיד שאחריות תאגידית היא גישה ניהולית במסגרתה עסקים מטמיעים מיוזמתם שיקולים חברתיים, סביבתיים וערכיים בקבלת ההחלטות שלהם, על בסיס דיאלוג מתמשך עם כלל מחזיקי העניין, מתוך מטרה לייצר ערך משותף עבורם ועבור הפירמה.